להעביר את האשמה, כל הניסיונות להפיל את האחריות על מי שכפוף לך, כל ההשמצות על צבא ההגנה לישראל, על השבק, כל זה לא לעזור. חברת הכנסת דיסטל אטבריאן, בקריאה ראשונה. קריאה שנייה. לא יהיה ספרייה, לא תהיה ספרייה, לא יהיה גשר, לא יהיה שדה תעופה. חבר הכנסת ואטורי, חדל. הדבר היחיד שיישא את שמך זה השבעה באוקטובר. מה אתה חושב שיקרה? אתה חושב שנשכח את החטופים? אתה חושב שנסלח על מתינו? אין מנהיג אחד בעולם אחד שהיה נשאר בתפקידו יום אחד. קריאה שלישית. יום אחד, אין אחד שלא היה הולך בשמיני לאוקטובר. לוקח אחריות, מרכין את ראשו, מבקש סליחה מעם ישראל והולך. רק אתה נשאר, צובר עוד ועוד ועוד כישלונות, מחמיר את המצב עוד ועוד, עומד פה במליאה ומחייך. אל תחייך, לך. כל מה שאמרת יצא הפוך. כל מה שאמרת יצא הפוך. אתה אמרת שהחמאס מורתע ולא יתקוף. אני יודע שאתה רוצה שנשכח את זה, אבל לא שכחנו. אמרת את זה פה על הדוכן, אמרת את זה לעדת החנפנים שלך בערוץ 14, אמרת את זה בוועדת החוץ והביטחון לפרוטוקול.